שיקליטו אותנו, חבר'ה. שר החינוך? כן, עכשיו, עכשיו. קודם כל, בשורה לתלמידי ישראל, התיכונים, חוזרים מחר לבית הספר. אחרי לילות ארוכים של מסע ומתן, נפשלנו להסכם. אני רוצה להודות, קודם כל, לשותפים שלי להסכם, שבאמת עשו פה עבודה מדהימה, לשר האוצר בצלאל סמוטריץ', יושב ראש ארגון המורים רן ארז, אני רוצה להודות לראש הממשלה, אני רוצה להודות למנכ״לים, מנכ״ל משרד האוצר, למנכ״ל שלי, למנכ״ל של משרד ראש הממשלה. היה פה שילוב כוחות ורצון אמיתי להביא בשורה לילדי ישראל, להחזיר להם את ציוני המגן, העיצומים מפסיקים, מחר בית ספר, לכולם. אני מברך את כל העוסקים בדבר ומודה לכולם. תודה שר החינוך, תודה לשר האוצר, תודה גם לראש הממשלה. אני מעריך מאוד את המאמצים שעשיתם, במיוחד השעות הרבות שבילינו ביחד בלילות לצורך מסע ומתן, לא לצורך אחר, ובאמת הגענו להישג מאוד משמעותי למורים העל יסודיים. אני מאוד מקווה שאנחנו נמשיך בדרך הזאת, ובצורה כזאת החינוך בישראל יתחזק, מערכת החינוך תתחזק, ויהיו מורים טובים יותר ורבים יותר במערכת החינוך, שהיום היא זקוקה מאוד להם. אני באמת מודה לכם, ואני מקווה שנמשיך בשיתוף פעולה פורה גם בעתיד. שר האוצר. טוב, ההסכם שהגענו אליו ממש עכשיו הוא הסכם טוב, שיש בו הרבה מאוד בשורות למערכת החינוך במדינת ישראל. אלה בשורות למורים ולמנהלים, בשורות לתלמידים ולהורים. אני משוכנע שמערכת החינוך תצא נזכרת מההסכם הזה. אני רוצה קודם כל להודות לשר החינוך. תדעו לכם שלא היה תקדים לזה ששר החינוך נמצא בתוך המסע ומתן ומעורב בו ויושב בו. ואני חושב שהאכפתיות שלך, יואב, והמעורבות והדבקות במטרה. הדבקות במטרה, הייתה לכל אלה תרומה גדולה מאוד ביכולת סוף של שנינו, הנושאים ונותנים להגיע להסכמה. אני רוצה מאוד להודות לך, רן. דרך ארוכה כדרכם של מסעים ומתנים, אבל בסופו של דבר... הכרתי אותך היטב. בסופו של דבר, אני חושב שרן, ידעת באמת מה חשוב, על מה נכון להתעקש, וידעת גם להבין את האילוצים, את המגבלות שלנו, וכך הצלחנו להיפגש בשביל הזהב באמצע. אני רוצה מאוד להודות לאפי מלכין, הממונה על השכר ועל השאב, לאנשי אגף התקציבים, למנכ״ל משרד האוצר, לכל הצוותים אגב, גם שלך, רן, וארגון המורים העל יסודיים, כולם כאן עבדו מאוד קשה בימים האחרונים, אגב עוד יעבדו, כדי לנסח ולפרוט את הכל לפרטי פרוטות. והדבר החשוב ביותר זה שמערכת החינוך כולה, מגן ועד, כולל באקדמיה, אבל מחר, זה עד סוף כיתה י"ב, נפתחת מחר כסדרה. אני מאחל הצלחה באמת מכל הלב למנהלים, למורים, ליועצים, היועצות, לתלמידים בעיקר. תתחילו מחר שנה, שנת לימודים טובה, פוריה. אנחנו, כולנו יחד, המורים שלכם עם נציגיהם, משרד החינוך, משרד האוצר, עושים הכל ונעשה הכל כדי לתת לכם את הכלים הטובים ביותר לכבוש את כל הפסגות בעולם, להגיע הכי גבוה שאתם רק יכולים. זה תלוי עכשיו רק בכם ובעבודה הקשה שתעשו כדי לממש את הכישרונות שהקדוש ברוך הוא נתן לכם. אנחנו את הכלים נותנים לכם הכי הרבה שאפשר. תודה רבה, תודה רבה.